חברים, אז היום אני רוצה לדבר איתכם על משהו שקשור לבריאות, לאו דווקא מתוך הרפואה הסינית, על מורינגה. מורינגה מקונפת, צמח שגדל אפילו כאן בארץ בכל מיני מקומות, ויש אנשים גם שמגדלים אותו בגינה, ויש לו תועלת בריאותית עצומה. מורינגה, יש בזה, שוב, ביחס ל... צמחים אחרים, אז במורינגה יש יותר ברזל מטרד, יש יותר ויטמין A מגזר, יותר, יש בו הרבה יותר מכל מיני דברים אחרים שממש מפורסמים בקטגוריה שלהם. הוא עשיר במינרלים, הוא עשיר בויטמינים. את השוואה שאני אומר זה כמובן השוואה של גרם לגרם. ואחד הדברים הנחמדים במורינגה שאפשר גם ממש לצרוך אותה בתוך האוכל, אפשר לקנות את זה כאבקה, ואפשר להוסיף את זה לסלט, אפשר להוסיף לטחינה, אפשר להוסיף לגבינה, פשוט לשלב את זה בתוך המזון. אני אישית כן ממליץ על השיטה הכי פשוטה ונוחה, שזה כמוסות, לקחת כל יום כמוסה, וככה מעין מסמנים וי על המקום הזה של עלים ירוקים, שהם באמת מאוד מאוד עשירים בויטמינים, מינרלים. גם יש בהם כלורופיל, שזה גם חומר שהוא טוב לנו לגוף. ואם אתם רוצים להעמיק, תכתבו מורינגה בגוגל או כאן ביוטיוב ותראו סרטונים בנושא. זה באמת, באמת מזון על. אני אשתף אתכם בהמשך על עוד מזונות על שתוכלו לשלב בתוך המזון, או לקחת כתוסף. אז תעשו סאבסקרייב, תעקבו, תכתבו תגובות אם יש שאלות, ונתראה בסרטון הבא. ביי!